די דיינו, די דיינו, די דיינו. שלום וברכה, שיעבור עלינו בעזרת השם חג פסח כשר ושמח. אני רוצה לדבר על קטע מהגדה של פסח, כמה מעלות טובות למקום עלינו. הקטע הזה הוא קטע מאוחר יחסית, איך אני יודע שהוא מאוחר? כתוב במשנה, מהי ההגדה של פסח, מה הלוז של הגדה של פסח? דורש מארמי עובד אבי עד שהוא גומר את כל הפרשה כולה. מדרש הפסוקים, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור, מדרש הפסוקים שאותו אנו דורשים. כמה מעלות טובות למקום עלינו, הוא לא חלק ממדרש הפסוקים, ובכל זאת הוא חלק קדום מההגדה של פסח. מה מטרתו, מה עניינו, מה הוא בא להוסיף, חוץ מקצת להוסיף שירה ועניין בליל הסדר. אני רוצה להסביר את הדברים על פי המהר"ל בספרו גבורות השם על ענייני פסח. כמה מעלות טובות למקום עלינו? יש פה שאלה, כמה? באמת, בוא נספור. כמה מעלות טובות למקום עלינו? התשובה, היינו יכולים לנחש אותה גם בלי לספור. כמה מעלות טובות למקום עלינו? שיר המעלות. כמה שירי המעלות יש? 15. כמה מעלות יש מהר הבית אל העזרה? מהחול אל הקודש, הר הבית הוא עדיין שייך לחול, שהרי הוא אי אפשר להקריב בו קורבנות, אסור לאכול בו קודשי קודשים. העזרה היא חלק מהקודש. כמה מעלות יש לעלות מהחול אל הקודש? 15 מעלות. מה משמעות המספר 15? כי ביה השם צור עולמים. הקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא, באיזה שם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בשם יוד ה' יוד, עשר, ה', חמש, 15. 15 מעלות טובות למקום עלינו, 15 שירי המעלות, 15 מעלות מהר הבית אל העזרה, 15 בגימטריה, שם יוד קי. יוד שייך לעולם הבא, ה' הוא העולם הזה. הציר הזה של העלייה מהחול אל הקודש, מהחומר אל הרוח, זה הציר של הגאולה בעיני המהר"ל. מה משמעות הניסים של פסח? הניסים הם לא ניסים אקראיים. יש בתנ״ך ניסים אקראיים. אלישע צריך, יש גם יש שם כל מיני בעיות, לתלמידים שלו אין אוכל, לתלמידים שלו נאבד הגרזן. אלישע עושה ניסים כדי לפתור בעיות. הניסים של יציאת מצרים הם לא ניסים שבאים לפתור בעיות כאלה ואחרות, אלא הניסים האלה הם חלק והשלמת בריאת העולם. הם באים להגיד, העולם מגיע עד לנקודה מסוימת, וממנו ואילך יש אידאות. יש את מה שנמצא מעבר לעולם. ישראל, הם נותנים את הכיוון לעולם. כדי לתת את הכיוון לעולם, אתה צריך לצאת מהעולם. לצאת מהעולם, לחרוג מהטבע. לחרוג מהטבע, זה אומר אתה חורג מהטבע האנושי. אתה חורג מהטבע הפיזיקלי של העולם. אז ישראל חורגים מהטבע על ידי יציאת מצרים, וכך הם מעמידים את עצמם מעל הטבע. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שברגע שאתה אומר עומד מעל הטבע, אתה יכול לתת לטבע כיוון. אתה יכול לתת לעולם כיוון. כל עד העולם כלו בתוך הטבע שלו הוא דטרמיניסטי. ברגע שיש עם שהוא נחלץ מהטבע, נחלץ מהטבע האנושי, נחלץ מהפיזיקה, נחלץ דרך עשרת המכות, הוא עומד מעל העולם וכרגע הוא יכול לתת לעולם איזשהו כיוון. אילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו מצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. אומר הרב קוק, כי העולם היה עומד על מעמדו, היה כלוא בתוך עצמו. יציאת מצרים אפשרה לעם ישראל להיות הקטר של העולם שמחלץ אותו מהטבע אל מה שמעל הטבע, מהטבע אל האידאות. עכשיו, אם נחלק את כמה מעלות טובות למקום עלינו, נמצא שיש בהם שלוש קבוצות. הקבוצה הראשונה היא לחלץ אותנו מתוך מצרים. אילו הוציאנו ממצרים, אחד, ולא עשה בהם שבטים, ולא עשה באלוהיהם, ולא הרג את בכוריהם, ולא נתן לנו את ממונם. אלו חמשת הדיינו של החילוץ מתוך מצרים, החילוץ מתוך החומר. זה שלב א', זה השלב שבו אני עובר, אמרנו י' וה', ה' מציין את העולם הזה, עליתי מהעולם הזה ונחלצתי ממנו. אבל איך אני נחלץ ממנו? אני נחלץ ממנו על ידי הניסים. ועכשיו יש חמישה ניסים. אילו קרה לנו את הים
ולא הבירנו בתוכו בחרבה, ולא שיקה צרינו בתוכו, ולא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, ולא הכילנו את המן, אלו חמישה ניסים שהפיוט מונה, שמחלצים את ישראל מתוך הטבע ומעלים אותם אל תוך הטבע. זה השלב הראשון שביוד. אלו החמש מעלות הבאות. אבל עדיין זה לא מספיק. עדיין האדם צריך להשתייך אל הקדוש ברוך הוא. והשלב הבא הוא חמשת הדיינו האחרונים, שהם משייכים את האדם אל הקודש, משייכים את האדם אל הקדוש ברוך הוא. אילו נתן לנו את השבת, וקרבנו לפני הר סיני, ונתן לנו את התורה, והכניסנו לארץ ישראל, עד המעלה האחרונה בנה לנו את בית הבחירה. אז יש כאן ממש מעלות, עלייה מהחול אל הקודש. והמעלה האחרונה, המעלה ה-15, היא הכניסה אל הקודש. אפשר לדמיין את עצמנו עולים במעלות מהר הבית אל עזרת ישראל. עולים במעלות, החמש מעלות הראשונות הן החילוץ מתוך התאווה והחומר. החמש מעלות שאחריהם זה האנרגיות של הניסים שמעלות אותנו מתוך הטבע, אבל זה לא מספיק. החמש מעלות האחרונות הן הכניסה אל הקודש, שבסופם יש את הכניסה לארץ ישראל, ואחריה הכניסה לתוך בית המקדש, בנה לנו את בית הבחירה לכפר בו על כל עוונותינו. פסח כשר ושמח.